הכל מצוין. איך הולך? מה, איך עם האמונים? מתקדם טוב. כן, מתאמן הרבה עכשיו? שש פעמים בשבוע. בדצמבר אני הולך להתחרות בפאוור ליפטינג בקרב שלוש. שזה ביינג, דדליפט וסקווט וזה הגשמת חלום עבורי כי באמת הייתה לי איזושהי מטרה ללכת להתחרות גם בבאדי בילדינג וגם בפאוור ליפטינג אז uh, אני שמח uh, להגשים את החלום הזה והמטרה היא להגיע לפודיום בתחרות הזאת אני לוקח בחשבון שזו תחרות ראשונה אז זה קצת קפיצה למים העמוקים, אבל גם אני רוצה להגיע לפודיום ובאמת לעשות uh, תחרות טובה. ואיך uh, התאמנת לזה הרבה, כאילו... כן, אני בחדר כושר כבר שנתיים, עם שני מאמנים שונים, אני מאמן אחד uh, שנה פלוס, והמאמן שאני נמצא איתו עכשיו בליווי, אני איתו כבר עשרה, אחד עשר חודשים בליווי. והמאמן שאני נמצא איתו עכשיו באמת עזר לי לעשות uh, קפיצת הדרגה משמעותית. כן, ואתה... אני, אני מכיר אותך ככה, כבר כמה שנים היו כן. עליות, ירידות וזה, זה. נכון. עכשיו אתה, אתה מצליח להתייצב מבחינת הסוכר וגם המשקל, כאילו זה... כן. אתה מצליח לאזן את זה? אני עליתי בשנה האחרונה 13-14 קילו, והסוכר שלי... לא מאוזן 100%, לא פרפקט, אבל uh, אני מאוזן טוב מאוד, וה-1C שלי בבדיקות דם האחרונות, זה לפני הרבה חודשים, היה חמש. כן, פרפקט זה לא, לא צריך להיתקע על פרפקט. זה לא אפשרי גם, לדעתי. כן. אין, לא, אין פרפקט אמיתי, אבל כן. אם לא שואפים לזה, אז לפעמים הולכים לקיצוניות נכון. השנייה, שאתה מאבד את זה לגמרי. נכון. זה הכל, כמו כל דבר שמאזנים. כן. אבל uh, יפה, אז... אתה, אבל אני רואה שאלת, איך הצלחת באמת להעלות משקל? כן. כאילו, מה, מה אתה חושב שעזר לך חושב לבנות? אני חושב שגם שינוי באימונים, האימונים שלי הפכו להיות יותר uh, כבדים ועצימים, וגם התחלתי לאכול פחמימות, אבל אני אוכל פחמימה בצורה מאוד מסודרת. זה לא שאני עכשיו uh, תוקע פיצה או אוכל מה שבא לי, אני אוכל את זה בצורה מאוד מסודרת ומקצועית. אחרי כל אימון כוח אני אוכל... 500 גרם תפוח אדמה, אבל גם להגיע ל-500 גרם תפוח אדמה לקח לי זמן, התחלתי ב-100 גרם, עליתי ל-150. כל פעם שראיתי שאני מגיע לכמות מסוימת שאני מצליח להשתלט עליה מבחינת אה, כמות האינסוליל שאני מזריק והטיימינג שאני מזריק, אז עליתי ועליתי. וכרגע כבר לאורך חודשים אני פשוט אוכל אחרי אימון מון אה, 300 גרם פרגית. 500 גרם תפוח אדמה ו-100 גרם טחינה. אחרי האימון אני באמת גם רוצה להיות מאוד אנבולי, וזה, וגם בגלל שאחרי האימון אני רגיש לאינסולין, אז זה הזמן הנכון עבורי להכניס את הפחמימה. כן, זה הרבה פחמימה, אבל יפה, ואתה זה... כן, אבל... מצליח להשתלט עליה בלי איפועים ובלי כן? בלי קפיצות? ברור, בדרך היו מקרים שפתאום, שלא הצלחתי להשתלט על זה, אבל למדתי איך... איך להשתלט על זה, איך להתנהל עם זה, וכיום אני באמת מצליח להשתלט על זה, ואני אוכל חצי קילו תפוח אדמה ואני מאוזן. טוב מאוד. כן? יפה. אני, אני שמח שמצאת איזה קו כזה ש, שטוב לך עכשיו, אתה יודע, זה, נכון? אתה גם בגיל כזה לפני צבא, הדברים משתנים, כאילו השגרה משתנה, אז אם אתה... נכון. מה... אגב, מה אם זה... אתה... אנחנו עבדנו ביחד ככה... בתקופה שלך בתיכון. אני עולה לי"ב. והכיוון הוא באמת להתגייס עם ה... אה, כנראה להתנדב לשנה. אה, אין לי איזה משהו ספציפי שאני רוצה לעשות. עיינתי באפשרויות שיש לי, אה, אבל כרגע אין לי משהו ספציפי שאני רוצה לעשות. כן, העיקר שזה שזה יסתדר עם, ה, עם הכל, כאילו... אה, עם אה, כן, נכון. אבל... אה... הכיוון זה לעשות שנת התנדבות, זה הכיוון. כן, זה, גם, גם שזה יסתדר, אני אומר, זה פריבילגיה, אבל אנחנו כסוכרתיים, אנחנו יכולים, אנחנו מתנדבים, אנחנו יכולים יותר קצת לבחור את הלו"ז שלנו בדרך כלל. נכון. זה לא, חייל רגיל לא יגיד שזה יסתדר לי עם השגרת אימונים והכל, אבל לנו יש איזה... אנחנו גם ככה פטורים. נכון מאוד. ותגיד, הפרופסור רם וייס, אותו גם ראיינתי לפודקאסט, והיה אחלה פרק איתו, הוא... אתה עוד בקשר, הוא מרוצה אני, עם המצב? אני בקשר איתו. אבא, ברור שווייס מאוד מרוצה. גם כשאני מגיע למחלקה, אני לא רוצה להשוויץ, אבל כאילו אני הטופ של המחלקה. הם כאילו מאוד מתגאים בי ובאיזון שלי ובדרך שעברתי. Uh, היו גם תקופות שווייס לא היה מרוצה, זו הייתה, תקופ... הייתה איזו תקופה שירדתי במשקל ועשיתי איזה חיטוב, כן, והוא לא היה מרוצה בכלל, אני זוכר את התקופה, <laughs> כן, הוא לא היה מרוצה בכלל, וגם uh, התקופות שהיו לנושא קצת יותר גבוה, היה לי 7.2, גם כשהתחלתי את הליווי איתך, uh, אבל כיום וייס uh, מאוד מרוצה. ואתה באמת בליווי בינינו אנחנו ניסינו ככה לגעת בזה וקצת כן. אני ניסיתי להעביר לך מהניסיון שלי כמה שאפשר וזה היה באמת תהליך ארוך אבל נכון בסוף גם ניסינו ככה ללכת איתך עם ה-Budy Building עם כל ה... באמת כמו התקופת חיטוב וזה ולפעמים צריך צריך לדעת מתי זה כאילו מתי זה יותר מדי מתי זה דורש מהגוף יותר מדי נכון וגם האמת היא שאז שניסינו לעשות חיטוב אני חושב שלא הייתי, לא היה לי מספיק מסת שריר. כן. גם עכשיו אני חושב שיש לזה עוד הרבה לגדול מבחינת מסה. אבל עכשיו אני מרגיש הרבה יותר גדול וגם הרבה יותר חזק. כן, תלוי באמת לאן אתה רוצה להגיע, תמיד יש לאן לגדול. השאלה, מה המטרה? כרגע אני מאוד, התחרות. מאוד התחברתי לפאורליפטינג. גם המכון שאני מתאמן בו, כולם פאורליפטרים. אז מאוד, זה גם גרם לי מאוד להתחבר לזה ומאוד להתאהב בזה גם. אני כן רוצה בעתיד גם ללכת לבאדי בילדינג, אבל כרגע הפאוורליפטינג הוא מדהים אותי. אני מאוד אוהב את זה. כן, מדהים, אני יודע שאתה... ואני חושב שגם הוא... יש לי מבנה גוף שטוב לפאוורליפטינג, כי הרגליים שלי מאוד חזקות, הגב שלי מאוד חזק וגם החזה שלי מאוד חזק, אז כאילו... זה שירים מורכבים שמאוד אה, תורמים בפאורליפטינג. אבל אה, יש לך איזה יעד עכשיו, ש... יעד ספציפי של משקל? אה, משקל שאני אמור להרים בתחרות. גם, וגם משקל גוף, כאילו מבחינת הקטגוריה גוף, שם. אה, בדצמבר אני שואף להתחרות בקטגוריה של עד 75 קילו. כרגע אני שוקל באזור ה-75, אז אני צריך לשמר את המשקל, אולי... עד אוקטובר עוד לעלות קצת בבאסה ואז לרדת איזה 2-3 קילו שזה גם לא מסובך. והמטרה שלי בתחרות זה בלחיצת חזה להרים 95, בסקווט 125, אולי אולי 130 אבל 125 זה גם יעד מאוד הישגי עבורי כרגע ובדדליפט למשוך 160. ואיך זה מסתדר עם הסוכר, האימונים באמת בצד הטכני? אם אתה עכשיו, אתה בא להתאמן, אתה מודד, יש לך איזשהו מספר, אתה אחרי זה צריך למדוד באמצע? מה אתה עושה, איזה התאמות אתה עושה עם אינסולין, אוכל, באימון עצמו? קודם כל, אני חי בסיסטם מסוים. אני גם, יש לי עמוד פייסבוק שנקרא סוכרת פורצת גבולות, ומה שאני אומר שם הרבה בעמון, שאיזון סוכר זה סיסטם, זה גם משהו שאתה לימדת אותי. כלומר אני חי באיזושהי מערכת מסוימת שאני יודע מה אני אוכל בבוקר, מה אני אוכל בארוחת ביניים, מה אני אוכל בארוחת צהריים, בדרך כלל בדרך כלל, אני מתאמן אה, באחר הצהריים חוץ מבימי שישי, ומה אני אוכל אחרי האימון, ואז אני יודע גם בגלל שאני אוכל בערך בשעות קבועות אני יודע כמה אני מזריק, ואני יודע כמה בזל אני מזריק בבוקר ובערב, כמה אני מזריק על ארוחות וברגע שיש איזה קפיצה של הסוכר, פתאום יש לי ב-11 בבוקר 130. אז אני יודע שכנראה אני צריך להזריק יותר על הארוחת בוקר. או שאני רואה שאם לאורך היום יש לי איזה 2-3 קפיצות של הסוכר, אז אני יודע שאולי אני צריך להזריק עוד יחידה של בזלי. אז בגלל שאני חי באיזשהו סיסטם, אז המשתנה התלוי שלי זה בעצם ההזרקות של האינסולין. זה, זה נכון מאוד, זה גם, תמיד היינו מדברים על זה שזה... נכון. צריך... זה... לאנשים לפעמים סוכרתיים שבאים אליי זה נשמע נורא כזה, כאילו, כזה במסגרת, אבל בעצם כשיש לך מסגרת יש לך, זה קצת פילוסופיה, יש לך יותר חופש, כי אתה יודע נכון. מה, מה מגיע בכל מצב, ואז אתה גם יכול לתמרן באיגונים. וזה באימונים, מה, ש... ב... זה מה שהרבה סוכרתיים לצערי לא מבינים. כן, זה חשוב. אני למשל אתמול הלכתי לראות משחק עם חברים. בבי ביבי במרכז הכרמל אז הזמנתי המבורגר איזה משחק יש במרכז הכרמל? אה אתמול משחק של מכבי חיפה אה הלכת לפני זה כאילו החשבתי את ה... לא ישבנו כמה חברים אכלנו ראינו את המשחק ואני הזמנתי לי המבורגר עכשיו מה בבי ביבי יש -בי להם איזה שהוא ג'וק בראש שלא מסכימים להביא תהמורגר בלי לחמניה אז הם הביאו לי תהמורגר עם לחמניה וצ'יפס הזזתי את הצ'יפס מהצידה והורדתי את הלחמנייה מההמבורגר, ואני רואה אנשים בפייסבוק אה, שהם הולכים לאיזה מסעדה והם רוצים לחם כזה, והם שואלים כמה פחמימה יש בלחם הזה, והם צריכים לחם דל פחמימה, וכאילו, אני עושה את הדבר הכי פשוט, אני מוריד את הלחמנייה מההמבורגר וזהו. בדיוק. וזה, זה, ואנשים חושבים שזה דווקא איזושהי מסגרת מאוד לא חופשית ומאוד נוקשה, אבל ההפך. זה נותן לי המון חופש, כי אני יודע שאני אוכל משהו שטעים לי, משהו שאני יכול לאכול. ואני לא מתעסק כמה פחמימה יש בלחם הזה וכמה פחמימה יש בדבר הזה. ואני חושב שגם ההתעסקות הבלתי פוסקת הזאת בכמה פחמימה יש בכל דבר, בלחם, בצ'יפס, בעוגות, בכל מיני ממתקים, זה, אני חושב... שזה דווקא חוסר חופש, כי אני חושב שזה שוחק ברמה מטורפת. שאתה, וגם, הרי אם אתה שואל את עצמך כמה גרם פח ומה יש בזה וכמה אתה מתעסק בזה, אז אני חושב שאתה יודע בתוך עצמך שאתה לא יכול לאכול את זה. למשל, יש איזו קבוצת פייסבוק של סוכרתים מתייעצים, מישהו שאל אם עדיף לו לאכול אורז או קוסמת. אז אני אומר, כתבתי לו ש... אם הוא שואל את השאלה הזאת בעמוד פייסבוק בפורום כזה פתוח, הוא, אני חושב שהוא בעצמו יודע שהוא לא יכול לאכול לא את זה ולא את זה. הוא צריך כאילו את ההתייעצות הזאת עם אנשים שכביכול ישכנעו אותו שהוא יכול לאכול את זה. כן. Okay. וכתבתי לו, תתעסק במה שאתה יכול לאכול, כי לסוכרתיים יש המון מה לאכול. אם אתה סוכרתי טבעוני, אני, אני אישית לא יודע... איך להתנהל, כי אני לא טבעוני או צמחוני, אז אני יכול באמת לאכול בשר וליהנות. אבל עדיין לסוכרטים יש כל כך הרבה מה לאכול, וכל כך הרבה אלטרנטיבות, וגם אה, סוכרטים יכולים להכין לעצמם המון דברים מתוקים שהם יכולים לאכול. ואני רואה אנשים מתעסקים בכמה גרם פחממה יש בלחם. נכון, תשמע, כל הספירת פחממות זה קצת, זה באיזשהו מקום שיטה שנכשלה, הכול המ... הם... לא סתם גם המרפאה, אתה יודע, מובילה בצפון ויש גם בתל אביב, שעברו לדל פחמימה, כי זה... בסוף אתה, גר... כאילו כמה גרמים לפה, כמה גרמים לשם, אתה לא באמת תצליח לתזמן את האינסולין התעשייתי שמזריקים. הוא לא תעשייתי, אבל הוא... כאילו, הוא היה האינסולין החיצוני. כן, מלאכותי. לא צריך... כן, הוא... בסדר, יש חלק ממנו, הוא Human Insulin, אבל עדיין זה... לא, זה לא כמו האינסולין שהלוואי מייצר, אז אנחנו לא באמת נצליח לתזמן אותו מול פחמימות, ולא משנה כמה תהיה אלוף העולם בספירה על הגרם. תמיד יש, זה גם, תמיד הייתי אומר לך שיש את המשתנים שאנחנו בכלל לא שולטים עליהם, שזה אם אתה מזריק ארבע יחידות אינסולין, יכול להיות שחלק מזה זה עשרים אחוז מערכת החיסון מנטרלת. ואז הזרקת בעצם שלוש וחצי, ואז אתה בחיים לא תנצח במשחק הזה של הספירה. נכון, שענה, גם. זה תמיד רציתי להעביר לך, ואתה יודע, גם ניסיתי לתת לך קווים שהם מאוד, מאוד כאילו מרובעים, אבל בסוף אתה מתמרן עם זה כמו שאתה רוצה, המטרה שלי הייתה שתהיה. יהיה לך את הקווים הנכונים ואתה תשחק עם זה ובאמת הגעת לזה ש... בסדר, אז לפעמים אתה עולה ל וחמש עשרה מאה עשרים מאה שלושים ואז אתה לומד לפעם הבאה ו... נכון העיקר זה לא, לא לרדוף אחרי כמויות גדולות של פחמימות שזה באמת לרדוף אחרי אחרי או, אויב מלאכו... בלתי נראה אתה לא, ת, לא תשיג אותו באמת נכון זה לדעתי שוחק ברבות הזויות וגם בסופו של דבר רובם לא אומר שכולם אבל רובם גם לא מאוזנים. בדיוק אז... בגלל זה, בגלל המשחק ה... נכון. הלא נגמר הזה. זה... אתה יכול לעשות את זה ולהגיע לאיזושהי שיטה, ש... אבל תמיד יהיה לך את הסטיות ותמיד יהיו את הקפיצות ל-180, 200, וזה מתבטא בסוף. ב-A1C אין מה לעשות, שהוא נכון. גבוה יותר. שאתה גם מכיר את זה, היית גם פה וגם שם. ו... נכון, אני... קודם כל אני עושה את זה בצורה חלקית. אמרנו שאני אוכל פחמימה. כן. אבל שוב, אני עושה את זה בסיסטם. מאוד מסודר, ולא הגעתי ישר ל-500 גרם תפוח אדמה, התחלתי בכמויות קטנות, אבל באמת למדתי איך להשתלט על זה. בדיוק. ובסוף, אני גם מדבר על זה הרבה בפודקאסט עם כל מיני אה, פרופסורים, וזה, דנו על זה לא מעט על השאלה, יש לך נגיד את דוקטור ברנשטיין, שהוא כן. מאוד אה, מחמיר, שהוא אומר נכון. לרדת מהחמש, וזה אומר להיות כל היום, לא לחצות את ה-85 ב... באופן כאילו די גורף ויש היום המון דיב, שיחות על זה ש-A1C זה מדד לתחלואה ארוכת שנים, זה מדד לתחלואה לבבית, אתה יכול לנבא אם זה מחלות לב אצל אנשים אבל אין ממש הוכחות שצריך לרדת מהחמש או אם אתה תומר עכשיו בגיל שלך אתה עד גיל 120 אתה תהיה באזור של החמש נקודה שלוש אבל תהיה רגיש רגיש לאינסולין, תהיה גמיש מטאבולית, ועם זה אתה צחק כל הזמן, והגוף שלך יישאר ככה דרוך, כאילו, מהבחינה הזאת, מהבחינה המטאבולית, אז אין שום הוכחה שזה לא, זה פחות טוב מזה. יש המון, המון אוכלוסיות בעולם בריאות וחזקות, שהם גם עובדים עד גיל מאוחר, ולא בהכרח האי-1C שלהם יורד מהחמש. זה, זה נכון שיש בזה משהו מגן, כי אתה נמנע מסיקרור, בעצם, שזה משהו שאנחנו אף פעם לא רוצים, אבל אם כמה שעות ביום הסוכר שלך עולה ל-115, זה... אני, אין נוכחות מאוד חותכות נגד זה, וזה גם פרופסור וייס יגיד, ועוד רבים וטובים. וייס לא אוהב את ברינשטיין. כן, הוא, לא, הוא, הוא אוהב אותו והוא קרא את הספר, <laughs> אבל <laughs> הוא, לא, הוא לא מקביל, אלא, יש הרבה דברים שהם חולקים. הוא מאוד לא מתחבר אליו. כן, תשמע, לא מאוד, הוא, הוא קרא את הספר, הוא כאילו מתבסס הרבה עליו, אבל בהרבה הוא... <laughs> אין שם <laughs> משקה, והוא צודק באיזשהו מקום. ברינשטיין יכול להיות מאוד דוגמטי, כאילו מאוד... <laughs> מאוד פרפקציוניסט <laughs> גם. כן, הוא חי ככה, וזה מה שהוא מעביר, אבל יש, יש גם יש הרבה אופי של, אופי של אנשים שלא, זה לא מתאים לזה, וגם יכול להיות ששגרה לא מתאימה, למרות, אני, אני תמיד העברתי לך, אני לא מאמין בזה, זה בעיניי תירוצים, אם רוצים, אפשר להשיג גם את היעד של 4.6 ו-4.7, נכון. השאלה, מה, מה התמורה של זה, זה לא, זה לא מובהק מבחינת המדע. יכול להיות שזו תמורה מזערית לעומת A1C5 או 5.2. אני אישית לא יודע כי אני לא מתמצא מאוד בחלק המדעי. זה שירות מעניין, לא, לא נפתור את זה. לי אין איזה שאיפה ל-A1C4.6. אני מאוד מרוצה מ-A1C5, אני חושב שזה A1C מצוין. הוא מצוין, וגם אם אתה עולה... לאורך החודשים ככה, פתאום בדיקה אחת 5.2, 5.1, 4.9, זה לא... מה, מתי זה מתחיל להיות מסוכן שכבר רוב האוכלוסייה הם בחמש וחצי ומעלה ויותר לכיוון השש וזה זה אומר שאתה חלק נכבד מהיום שלך, אתה מסתובב עם סוכרים של 140, 150, מאה ואול... חמישים להיות שאתה לא יורד מהם, שזה כבר... נכון. אין בזה היגיון, כאילו הגוף תמיד שואף ל... לרדת מהמאה ככה ב... במנוחה במצב של מה שנקרא כמו שאתה יודע הומואסטזיס אבל זה אותי זה, תמיד, זה אותי זה תמיד סוג של מרגש שאנשים באים אליי כמוך ש, והיו לי עוד בגילך וגם אפילו יודע מה אפילו בני 22 שהם נורא פתוחים לזה זה משהו שאני אני מצטער שלא היה לי בגיל בגיל שלך או אפילו בגיל צעיר יותר אני ככה גדלתי במרפאה של פרופסור וייס אבל עם פרופסור שחאדה שהוא יותר האמין ככה בחופש וספירת פחמימות, יותר קלאסי, אבל הוא פרופסור מדהים, מעולה, הוא מבין גם המון בדל פחמימה היום, אבל אז פחות הייתה התודעה של דל פחמימה, בטח שלא במדינת ישראל. ברנשטיין עושה את זה משנות ה-80, אבל פה הכל מגיע באיחור, אז... <laughs> וזה תמיד מדהים אותי, תשמע, זה אם אתה ממשיך בזה ועם האימונים ועם ה... אתה יודע, עם ה... לא... בלי שזה ישגע <כן> אותך יותר מדי, הפרפקציוניזם, אז באמת אפשר רק לפרוח מכאן. שוב, אני חושב שאתה תסכים איתי שיש פה... עיקר המשחק פה זה באמת המילה הזאת חופש. אני לא רואה בתזונה שלא מתאימה לסוכרתי כחופש. אז... ואני גם לא רואה חופש בשסוק, בזה שסוכרתי יאכל קרמבו מול הטלוויזיה. אני לא רואה בזה חופש, אני חושב שזה גם סוג של... אני חושב שאתה, ברגע שאתה סוכרתי ואתה כל הזמן מתעסק בפחמימות האלה, אם אתה יכול לאכול את זה, אתה יכול לאכול את זה, כמה אתה יכול לאכול, כמה גרם פחמימה יש בזה, אני חושב שאתה נהיה שבוי. נכון, מדויק, ובאמת אמרת את המילה חופש, זו מילה מאוד חשובה. נכון. פה, לכל ה... אנחנו כסוכרתיים נתקלים בזה המון, ובסוף אתה מגלה, זה היה גם אסיר מפורסם בארה״ב, אני לא זוכר, הוא היה פילוסוף, והוא... הוא, אני לא זוכר, הוא היה עשרות שנים בכלא, אבל המוסר הסכם זה כשהוא יצא, הוא אמר שהוא בכלל לא הרגיש בכלא, הוא כל היום קרא, וכתב, הוא כתב שם הרבה ספרים, וזה, והוא אמר, הוא אמר באמת חופש זה בראש, זה, השאלה אם אתה כלוא, ואתה יכול גם להיות, נכון, הבן אדם הכי עשיר בעולם כבר בפנסיה, לא יודע, בגיל 40, על איזה איש הקנית, אבל אתה יכול עדיין להרגיש כלוא, זה... זו תחושה מאוד, ואנחנו כסוכרתיים, אנחנו, מגיל צעיר אנחנו נתקלים עם הנושא הזה, שזה זה נושא פילוסופי מאוד עמוק, כאילו אתה מכיר את זה כמו שאני מכיר את זה, מתי זה חופש, לפני השינה, אנחנו, אתה יודע, זה הכי חוסר שליטה הפעימה עבור סוכרתי, שאתה אומר, רגע, הזרקתי אולי אפילו חצי יחידה יותר מדי שזה כלום, אבל אתה אומר, רגע, יכול להיות שזה יותר מדי, זה מה שיגרום לי לישון בהיפו עכשיו? ואם אני ישן בהיפו, אז השינה שלי היא לא כמו שינה מאוזנת, היא לא תהיה, אני אקום בבוקר עייף, וזה... האוברסינקינג כזה בחיי, בחיי הסוכרתי, אין לו סוף באמת. וברגע שאתה אתה בא גם איזה, כמו שאתה אומר, ב יש לך תוכנית עבודה, אבל אתה, אתה חופשי איתה, אתה לא, אתה בא אליה כאדם חופשי, אז אתה, אתה יכול גם קצת להשתחרר נפשית מהסטרס הזה, שהוא לפעמים הוא יכול לא לעזוב אותך. ואני יודע את זה על תקופות שהיו לי בחיים שלי, שיותר מדי הייתי על הנקודה, ואז אתה, אתה עושה לעצמך נזק, רק, נזק נפשי, מעצם זה. ו... איך? אתה לא מרוויח הרבה יותר איזון. אתה יכול להיות 0.1 ב-A1C, אבל לפעמים גם כשאתה אובר, ואתה אובר מתקן, אתה נלחץ שיש לך 120 אז אתה ישר מתקן, מהר עדיין יש לך אינסולין פעיל מזריקה קודמת, ואתה מוסיף לו לא עוד אינסולין בגלל הלחץ, אז אתה מביא היפו אחרי זה. וזה זה יכול להיות מעגל אינסופי שבסוף אתה צריך ככה, כאילו, נשימה עמוקה. להרגיע. להרגיע, ופה לפעמים החופש הוא בדברים הקטנים, ואחרי זה... אתה יודע, דברים מוחשיים של חופש עכשיו, בוא נטוס לתאילנד וזה, זה יפה מאוד, אבל ما, מה קורה כש, כשאתה שם? איך אתה... כאילו, זה, זה באמת הכל בראש. אנחנו יודעים את זה okay. טוב. זה עוד הרבה אנשים יודעים, אני לא רוצה להגיד שזה בלעדי לי ולך, אבל הסקרירת מכריחה אותנו להתמודד עם זה ב, בגיל מאוד צעיר. כן. Okay. אני לא חושב שאתה, וגם לא אני, בגיל... אני בגילי 20 שלי די מוקדמים, ואתה עוד יותר מוקדם. לא היית באמת מתמודד עם שאלות כאלה. כבדות משקל. אם הייתי מאובחן כסוכרתי מאוחר יותר? כן, או שלא היית מאובחן כסוכרתי בכלל, אתה יודע, רוב האנשים לא, לא נאלצים להתמודד. אם לא הייתי מאובחן כסוכרתי, אני הייתי היום במצב שונה לגמרי. כן, וסיכוי גבוה שהיית חי, אוכל המבורגר ולחמניה כמו כולם, עם איזה קולה. ו... אני חושב שהייתי במצב גרוע מאוד, אם לא הייתי נכון. מאובחן כסוכרתי. קודם כל... כשאובחנתי כסוכרתי הייתי ילד שמן. אין קשר בין השמנה לסוכרת להורים, רק שזה יהיה ברור. אבל אובחנתי כילד שמן ובסוף סוכרת זה משהו תורשתי אצלנו במשפחה. סבא שלי מצד אבא חולה סוכרת, סבתא מצד אמא. אבל היום הזה שאובחנתי כסוכרתי קודם כל זה היה בום. זו לא, באמת הייתה סתירה, סתירה כואבת. אבל זה אומר שגם בו השתנו לי החיים. שיניתי את התזונה שלי, אז הייתי דל פחמימה 100%, לא נגעתי בפחמימה. ואתה זוכר את רגע האבחון? זה באמת רגע שלא כן. שוכחים. כן, הלכתי באותו יום לבדיקות דם שגרתיות, אחרי ששלוש שנים לא עשיתי בדיקות דם, ובבדיקות דם היה לי סוכר 280. ומתי... ואני באותו יום עשיתי בדיקות דם, זה היה גם בחופש הגדול עשיתי בדיקות דם והלכתי לבריכה עם חבר ואז זה היה באזור חמש בצהריים ההורים שלי התקשו, אמרו שיש בעיה עם הבדיקות דם, היו צריכים לנסוע לרמב"ם בדרך הם סיפרו לי שהיה לי סוכר גבוה בבדיקות ויש חשד שיש לי סוכרת עשינו, הגענו לטיפול נמרץ ברמב"ם עשינו שם עוד בדיקת סוכר, שם לא זוכה כמה הסוכר שלי, אבל הוא היה גבוה, ומסקנה הייתה שאני סוכרתי. ואז נשארנו ברמב"ם לאשפוז, אני חושב חמישה ימים, או שבוע, וביום השני של האשפוז נטלו לי בבוקר לחמניה. ואני אז מה, לא ידעתי עוד מה אני יכול לאכול, מה אני לא יכול לאכול, אבל אבא שלי, בגלל שהוא התחיל להתעניין וקרע, בגלל התזונה דלת פחמימה, וגם אבא שלי זו סיבה עיקרית שהתחלתי בתזונה דלת פחמימה. הוא אמר לאחות, איך, איך מגישים לי לחמנייה בארוחת בוקר, לחמנייה שמפוצצת בפחמימות ובסוכר, והאחות אמרה, תאכל ותזריק. אז אני לא, אבא שלי לא הסכים לאכול את הלחמניה, הלכנו לארומה ואכלתי איזה שקשוקה או משהו. אבל באמת שם שיניתי את התזונה שלי בצורה קיצונית, את אורח החיים שלי, התחלתי לעשות יותר ספורט. שיחקתי כדורסל במכבי חיפה באותם שנים. זה גם עזר לי כמובן להפוך לשחקן כדורסל יותר טוב. שהייתי יותר בריא, פתאום יכלתי לרוץ ובאמת לעשות... המון פעולות על המגרש שלא הייתי יכול לעשות כילד שמן. ברור. כן. אה, ואני חושב שהיום הזה בונה אותי עד היום. מדהים שאבא שלך הגיע כזה מוכן, והכל נכון. קרה כל כך מהר. זה ממש... כן. זה, זה משנה חיים, מה ש... נכון. הגישה הזאת שהגעתי מאיתה. באמת, ואז ככה, אני... אתה הגעת אליי באמת בכל ה... אני זוכר שאז היית עם הכדורסל, שיחקת הרבה. נכון. ובאמת הגעת ל... רצית יותר אה, ככה קצת... יכול להיות שקצת אה, איבדתם את הדרך של הדל פחמימה באיזשהו מקום, או שלא, שלא התאמתם אינסולין, משהו בהתאמות האלה, ואז קודם באמת ניסינו ו... ל, ככה למקצע את זה יותר. אה, אף פעם לא איבדתי את הדרך ש... של הדל פחמימה. כן, לא את הדרך עצמה, אבל משהו רציתי יותר ככה לכוונן, אם היה קצת A1C, עלה קצת. ו... נכון. קודם כל... שאתה, מה שאתה גילית לי זה שגם על חלבון ועל בשר צריך להזריק אינסולין ואני לא ידעתי את זה, הייתי בשוק, אמרת לי שיש אינסולין אקט רפיד שזה אינסולין שמותאם לחלבון שצריך להזריק אותו על חלבון אז זה דבר ראשון שכבר שינה לי את האיזון בצורה מדהימה והוריד לי מאוד את ה 1 c הייתי ב 1 c 7.2 הדבר השני זה שהתחברתי לדקסקום אז באותה תקופה, הייתה לי איזה תקופה שהייתי עם הליברה, לא אהבתי את הליברה, זה גירד לי בעור, זה נפל, זה לא דייק, אז... ואז איזה שנתיים הייתה לי רתיעה מכל מיני חישנים כאלה שמחוברים לגוף, שממודדים סוכר. כן, לא יכול. רציתי את זה. אבל הבנתי שאני צריך לתת צ'אנס לדקסקום, כי באמת הכלי שהוא נותן, שהוא מראה לך את הסוכר 24/7, זה נותן לך כלי אדיר ללמוד את הסוכר שלך, איך הוא מתלהל, וכך גם להתאזן. ואם פתאום יש לך באמת גם קפיצה ל-120, אז אתה יודע שאתה יכול להזריק. כי אם אתה רק דוקר, אז אתה קשה, את, כאילו, אתה צריך לדקור בדיוק מתי שיש לך 120, אתה צריך צירוף מקרים. אבל כן. בדרך כלל מי שרק דוקר, יהיה לו קשה לתפוס את העלייה ב-120, אולי הוא יתפוס אותה במאה או, החמישים, או אפילו יותר. נכון, זה כלי אדיר, והוא גם די מדייק, שזה מרשים, אז נכון. זה... גם אם חמש לפה, חמש לשם, עדיין זה... הוא ראה לך מגמת עלייה, כבר אתה... יש את לו ה... גם, יש לו את הנפילות לא שלו. כן, הוא לפעמים מתווכח עם המץ סוכר, נכון. על, על הערך האמיתי. אבל, אבל מה שאתה אומר, המגמות זה כלי אדיר, וזה שוב מחזיר אותנו ל... זה, זה באמת נותן לך את הלילה, שהוא... הלילה זה קצת... כן. זה אזור הדמדומים של, ה... של הסוכרתי, באיזשהו מקום. נכון. אם יש לי פה, זה בלילה. מה, ללילה זה, זה האתגר אולי הכי גדול שלנו. נכון, אבל בתקופה האחרונה אני גם מצליח לשפר את זה מאוד. זה מדהים, אם אתה משתלט על הלילה, אפילו ביום-יום שאתה באימון קשה וזה, אז תמיד אתה, המושכות אצלך בלילה, זה, זה החלק המאתגר, וזה... נכון. תחשוב שאם אתה ישן שמונה שעות, זה, זה בעצם שליש A1C, כאילו, אם אתה מחלק יממה. נכון. וזה המון, זה... תשמע, אבל אני, אני שמח שיצאת אז מהקטע הזה של הכי כאילו טוב, אתה יודע, הכי הקיצוני הזה, אני אז קצת חששתי באיזשהו מקום. כן. Okay. כאילו לא, בסדר, אני, אני מכיר אותך וזה, אבל לרדת במשקל, אני אף פעם לא אוהב ככה בקיצוניות. גם לא כזה מהר וגם לא ל... אתה יודע, לנמוך מדי, כאילו, השילוב הזה כזה של שניהם. אבל טוב, טוב לראות שיצאת מזה, כאילו, ש, שבנית מאז. נכון, כן. אה, עכשיו הייתי בטיול בגיאורגיה. נכון, אמרת לי שאתה בחו... נכון. מה... איך הלכת, אוכלים שם... אני... האמת שאני גם חשבתי לבדוק שם מה קורה עם אה... הבשר. אה... הכל ברטבים, לא... לא? זה לא גרמניה, זה לא אוסטריה, זה לא שווייץ. לא, זה... לא בדיוק. הסיפור שם עם האוכל הוא לא קל. מה, הכל נוגע. מבושל ביותר בישול ארוך כזה? לא, לאו דווקא. Ee, באזור שאנחנו רואים בו באזוונטי שאני עכשיו לפי מה שהבנתי כביכול האזור העני יותר של גיאורגיה אין הרבה מסעדות וגם במסעדות רוב האוכל זה חצ'פורי וחינקלי שאת זה אנחנו לא יכולים לאכול כלומר יש בשר קבבי שישליק אבל פשוט אין הרבה מסעדות וברוב המסעדות האוכל זה חצ'פורי וחינקאלי. זהו, אני יודע שהם עם באמת של בשר מאוד. אתה יודע, הם גם מגדלים בשר טוב מקומי, אבל אתה אומר... וגם טיילתם כן, בשטח? כן, אבל הכפר... גם הכפרים בגיאורגיה זה, זה לא כפרים לתיירים. כן, וזה גם טיול שטח יותר, או שכאילו הייתם... אנחנו עשינו... התכנון. שלי ושל אבא שלי, היה לעשות טרק של ארבעה ימים. ואני אחרי יומיים פרשתי מהטרק, כי באמת לא, לא, לא הייתי מאוזן בכלל, כי, כאילו הייתי כל הזמן באיפואים. כי גם עשינו מאמץ מאוד אדיר של טרק, ממש כן. טיפוסים מאוד קשים. ו... לא היה לי מספיק אוכל, כאילו היה לי אוכל בתיק, אבל זה לא היה מספיק. בוא נגיד שבגיאורגיה אכלתי 50-60% אחוז ממה שאני אוכל בבית. וגם זה שהפחתתי את הכמויות של האינסולין בצורה מאוד דרסטית, זה לא עזר. אז היה לי מאוד קשה עם האי וגם באמת טיולים מאוד קשים ואינטנסיביים. גם אמרתי לאבא שלי שסיימנו איזה עלייה, עלייה של קילומטר גובה. אמרתי לו אני לא יודע איך אני לא מתמוטט. אני עם סוכר שישים. עלייה קשה מאוד, אינטנסיבית. אמרתי לו אני לא יודע איך אני לא מתמוטט. וזה שוב, זה מסביר את כל העניין הזה של סיסטם. ברגע שאתה, בתור סוכרתים יש לך סיסטם מסוים שעובד טוב עבורך, אז אתה גם הרבה יותר חופשי. כי קשה להיות חופשי כשאתה, נכון, אתה מטייל בערים, אתה רואה נופים מדהימים, אבל אתה בסוכרים של 60 ו-70. כן, ואז אתה הרבה יותר חלש, אתה לא מרוכז, אתה לא, נכון? אין לך אותו כוח פיזי כשאתה ל-60. נכון. וזה זה, זה קורה תמיד כשעוברים מאיזה שגרה, אפילו אם אתה בן אדם שמתאמן ואתה כזה, אבל uh, אתה עובר משגרה של נגיד אימון חצי שעה, שעה, אולי שעה וחצי, אתה פתאום עובר... למצב שאתה כל היום על הרגליים, מהבוקר אתה לא מפסיק ללכת וזה מאמץ לא עצים, אבל הוא, הוא מוריד סוכרים תמיד, וזה אותו דבר יקרה לך גם אם אתה עכשיו תיסע לתל אביב, ותסתובב כל היום, תעשה הליכות כן. דיזינגוף, זה ת, תלך מאזורים שונים, אבל כל היום על הרגליים נכון, בהליכה קלה. נכון, טיפוס בערים זה אירובי מאוד עצים. הוא מצריך המון כן, סוכר בעצם. והמון המון אנרגיה. מצריך לך אנרגיה הגוף, מיידית. Uh, וזה הרבה פעמים, זה גם כמו שאתה אומר, מערכת, סיסטם ומערכת, אז לפעמים קשה לי, זה אתגר שאתה צריך לזכור שברגע הזה, אז אתה כן צריך לתת איזה סוכר מהיר לגוף, כדי, כי אתה עם אותה כמות אינסולין, הרבה יותר מאמץ, זה אומר שהסוכר באופן טבעי ירד מתחת למה שאתה רגיל אליו, אז זה גם לשים מאחורה של הראש, שרגע, עכשיו אני עולה עלייה כזאת גדולה, ייקח לי חצי שעה להעלות אותה, וזה, כל השרירים שלי יפעלו כדי להעלות אותה, וגם זה מתמשך, אז... זה כמעט ודאי שהסוכר שלי ייפול, זה לא... אין תרחיש <מח> שלו, ואז זה אתגר, זה גם משהו שתמיד ניסיתי להסביר לך, וזה לא קל להעביר, גם לי זה לא קל, אני מתמודד עם זה כל יום, עם המצבים האלה שאתה צריך לחזות אותם מראש. והאתגר <מח> הוא באמת במצב כזה שאתה לא מתמודד איתו כל יום, אתה פעם בחצי שנה עושה <מח> כאלה ימים של טרקים, ואתה צריך להגיד, רגע, שנייה, לפני שאני מתחיל, הסוכר שלי הולך ייפול, לא? זה אתגר אה, לא פשוט. כן. <מח> וזה באמת... אה... אבל מה שיפה שאצלך, כאילו עשינו די, עברנו די מהר ביחד עם פרופסור וייס, הרופא המטפל כמובן, זה לא, אני לא רופא, אבל עברנו לאקט לא תראפית, כמו שאמרת, שמי כן. שלא יודע, למי שמקשיב עכשיו, למאזינים, שזה זה באמת אינסולין שהוא, מהאינסולינים שהם המוזרקים, הוא מתפרק הרבה יותר בהתאם לחלבונים, כי חלבונים אתה נכון. אוכל אותם עכשיו, ו... בכמה שעות הקרובות, יכול חלק מהאנשים 4, 5, 6, יכול, יש כאלה שגם יותר, אז הוא התפרק לאט לאט, ולרוב הדיפולט של הסוכרתיים, בייחוד סוג אחד, זה אינסולין הרבה יותר מהיר. נובו נובורפיד, שהוא מתאים לפחמימה, שהיא מהירה, חצי שעה, שעה, יש לו איזה פיק כזה, אולי שעה וחצי, מזריקים, ואז אמור לטפל בפחמימה, וברגע שאתה אתה ממשיך בטיפול כזה של נובו נובורפיד, שהוא מהיר מאוד, ואתה אוכל חלבונים, אז מה שיקרה באופן טבעי, מי שקצת חושב על המתמטיקה, זה... תהיה ירידה חדה בסוכר, ובשעות אחרי זה החלבון ימשיך להתפרק, ואם תיקנת את ההיפו, אז אחרי זה אתה תראה עלייה מהחלבון שהתפרק, שכבר האינסולין סיים, כאילו הנובורפידז. זה יוצר בלאגן, וזה נכון. דבר באמת שככה, אתה עברת עליו, ועכשיו השתלטת עליו, זה ביחד, אחרי זה זה קצת נהיה טכני, זה להבין באמת שסוכרת היא מחלה שהיא יומיומית, ו... הבזליות תמיד משתנה, זה גם דבר שתמיד היה חשוב שנדבר עליו, שבאמת זה ככה, אני חי הרבה שנים, שזה יכול להיות שכל יום, יום אחד זה 12, יום אחד זה 14, כמו שאמרת בגיאורגיה, יכול להיות שזה דווקא היה מתאים להוריד באיזה 40% אחוז את הבזאלי כדי שהוא יהיה נמוך יותר, לא להפיל אותך להיפויים. עם... הורדתי אותו ב-25%. ב-25%? אחוז? כן. זה, זה תמיד... וגם, להגמר... הזרק, וגם היו אורחות שלא הזרקתי, או שהזרקתי ממש קצת. זה אומר לנו כבר, אתה יודע, כל פיזיולוג יגיד שהמאמצים שם היו אדירים, כאילו... נכון. זה גם לא מאמצים שהגוף שלי רגיל להם, כי אני רגיל להרים משקלים מאוד כבדים, לעשות שתיים, שלוש חזרות, וכאילו... זה גם מאמץ אדיר, אבל... זה סוג אחר של ספורט, בטח. לגמרי. מערכת מטאבולית שונה לחלוטין, נכון. זה, זה מה שתמיד אוהבים להגיד, ההבדל בין... אנאירובי לאירובי. בדיוק, שזה... כן. ואתה יודע שמלמדים ומאמנים וזה, אז מנסים להגיד שזה נורא שחור לבן, אבל אתה, אתה יודע כסוכרתי שזה לא, לא תמיד שחור לבן, לפעמים, לפעמים יש פעילות שהיא... 30 אחוז אנאירובית, 70 אחוז אירובית, וזה ככה, להיכנס למדע פה זה קשה, כאילו להגיד בדיוק בגוף עכשיו איזה, איזה, מה עובד, איזה מערכת עובדת, האירובית או האנאירובית, אבל זה עלינו, זה, אנחנו נראה את זה מאוד מהר בסוכר, ואז אנחנו כן יכולים ככה לשער. לרוב אנאירובי מאוד עצים, זה אצל רוב הסוכרתיים, זה, הוא יכול להקפיץ את הסוכר ב... נכון, לי לפעמים קורה באימון רגליי, שהסוכר שלי קופץ. אבל שוב, זה גם קורה לפעמים כי אני כן יודע איך להשתלט על זה ואם זה קורה אז אני נותן יחידה של אינסולין וממשיך את האימון אבל באמת אימון כוח מאוד עצים במיוחד בסגלון שאני עושה של פאוור ליפטינג באמת יכול להקפיץ את הסוכר לפעמים אבל אני חושב שזה גם משהו טוב כי אצלי דווקא בתקופות שאני רואה שיש לי פתאום נגיד כמה ימים, שפתאום רואה, יש לי איזה קפיצה של הסוכר, ואז אני מעלה בעוד יחידה של או שתי יחידות, פתאום שבוע אחרי זה אני מרגיש יותר חזק. זאת אומרת שזה גם יכול להיות אולי איזה סימן שהגוף שלך גדל, וגם ככל שאתה גדל אתה צריך יותר אינסולין. בטח. ואז אתה גם יכול להיות יותר אנבולי, יותר אנבולי, יותר לפתח שריר וגם יותר להתחזק. אז... זה, זה, זה סימן שאתה באמת, עבורי, זה סימן שאתה באמת יכול לראות את האינסולין ולהיות יותר אנבולי ולבנות עוד מסה. נכון, שהאינסולין הוא כשלעצמו כן. הוא אנבולי, ו, ולא רק זה, גם הדרישה קצת לאנרגיה, אולי קצת יותר, אתה מכניס יותר מזון בימים האלה, שזה גם בסוף יהיה כן. אנבולי, ובאמת מה שאתה אומר זה... זה באמת דבר אדיר שדרך הכלי הזה שדיברנו עליו, דקסטקום, מד הסוכר הרציף, זה אנחנו יכולים, אתה יכול לראות את הקפיצה הזאת בזמן אמת, ואגב זה לא משהו, אנחנו מדברים על זה כסוכרתיים, אבל זה לא נכון רק לסוכרתיים, זה כל מפתח גוף תפת, נכון. תחבר לו דקסטקום, מד סוכר רציף, אתה תראה הרבה אנשים עשו תה, את הטסט הזה, אתה רואה בזמן האימון, כמו שאתה אומר, A... אולי זו קפיצה פתאום של השופעה. כן, הסוכר. קפיצה אפילו ל-130-140 אצל אלוס נכון. קוורטים, ואצלם האינסולין שמיוצר באופן טבעי בלבלב מוריד את זה כתגובה גם, די מהירה. גם בנוסף יש מפתחי גוף שמזריקים אינסולין, זה כדי גם, להיות זה... אנבולים. זה, זה תחום אפל קצת, אבל זה להזריק אינסולין חיצוני כשאתה לא צריך אותו זה... נכון, אבל uh, יש מפתחי גוף שעושים את זה. הזה. המאמן שלי הוא מפתח גוף ופאוור ליפטר בעבר או עכשיו הוא כבר לא מתחרה אבל הוא, הוא מכיר את המפתחי גוף הבכירים בארץ וגם את הפאורליפטרים הבכירים בארץ אז הוא סיפר לי שיש מפתחי גוף שהוא מכיר הוא לא מכיר אישית הוא לא נמצא איתם באיזשהו קשר אבל הוא מכיר אותם הוא עוד מכיר, והוא סיפר לי שיודע יודע שמזריקים אינסולין כן, כי הוא באמת, הוא בתוך, הוא בתוך התעשייה הזאת. הם מזריקים אמר, גם כל מיני דברים, לא רק אינסולין. נכון, חיים, אבל, זה... אבל הוא סיפר לי שהוא מכיר כמה שמזריקים אינסולין. זה דבר שאנחנו לא תומכים בו למישהו שלא... כן. צא, אבל שלא יוצא מפה שאנחנו ממליצים על זה, אבל זה נכון. שמע, יש בעולם, בעולם הפיתוח גוף, גם יש המון מיתוסים. כאילו, נכון. יש המון... כמו... אני זוכר שדיברנו על זה גם קצת על קריאטין, כאילו לטיסוף. יש המון דברים שכאילו אנשים אומרים לך שככה צריך כי ככה מפתחי גוף עושים וקצת צריך להיזהר כמו כל דבר כמו שאמרתי על ברנשטיין לא להיכנס לדוגמות בשום עם שום גישה באמת ואני טיפה נוגע בזה כמאמן כושר ולפעמים אני כותב על זה באינסטגרם שפיתוח גוף הוא טוב אבל הוא לא צריך זה לא צריכה להיות תמיד המטרה להתנפח עד אין סוף כאילו עכשיו להיות כמו עיין ערך אתה יודע החבר שלנו שהוא עכשיו כבר לא מתאמן, קולמן? רוני קולמן. קולמן, כן. אז סתם, זה לרוב זה גורם לך קצת להתפרק כשאתה כאילו, זה באמת לא טבעי. אני חושב שרוני, הוא גם אמר את זה בסרט התהודי שעשו עליו בנטפליקס, ואני חושב שזה גם... מאוד מאפיין את עולם הפאוור ליפטינג והבאדי בילדינג שאתה צריך להקריב את הגוף שלך כדי להביא אותו לתוצאות מטורפות. כלומר, כדי כן. להשיג את הגוף שאתה רוצה או אתה להרים את המשקלים שאתה רוצה להרים, אתה צריך באיזשהו מובן גם לפגוע בגוף שלך. כן. אז כאילו לא צריך, אם אתה מקצועי, אם אתה מקצועי אתה... Uh, מתאמן בצורה מאוד uh, מתונה אז יכול להיות שאתה שאת, לא תפגע בגוף שלך ואתה תהיה בריא אבל באיזשהו מובן זה מאוד מאפיין את העולמות האלה שאתה מגיע לתוצאות שאתה רוצה אבל מצד שני גם משהו בגוף שלך נשחק או נפגע וגם רוני קולמן אמר את זה שאם היו אומרים לו שהוא יהיה שמונה פעמים מר אולימפיה אבל בסוף הקריירה שהוא יהיה נכה הוא היה עושה את זה שוב כי כך. עבורו היה שווה לשלם את המחיר כדי להשיג את התוצאות המטורפות שהוא השיג. ובאמת רוני קולמן זה משהו, זה באמת תופעה חד פעמית. נכון, אבל הוא, כן, הוא באמת משוגע אמיתי לדבר, אבל יש, בתחום יש המון. מה, אנחנו לא, זה לא שחור לבן ולא, זה לא כאילו המפתחי גוף הם ככה ואנשים אחרים ככה. נכון. זה פשוט, זה דבר שאתה... לפעמים כשאתה חושב עליו אתה אומר האם בטבע יש מפתחי גוף כאילו אם אם אתה אנשים בדקו את השבטים באפריקה באמזון אז זה אנשים שחיים טבעיים ואז אתה אתה מגלה שכן יש מסת שריר מסת שריר זה תמיד דבר טוב שהיא נבנית באופן טבעי כל מאמץ שתעשה הוא הוא יותת לשריר לפעם הבאה להיבנות עוד יותר וזה הכי טבעי בעולם כאילו זה תהליך טבעי אבל ככה להוסיף מהמשקל המקורי שלך, שהוא נגיד, ש אתה שוקל 85 קילו, היום אתה שוקל 140-160 פי שתיים, כאילו אה, שהכל זה שריר, וזה לא דבר שאתה כנראה תראה בטבע, ו וזה באמת, אה, אתה יודע, בסוף אה, השאלה, אם אתה, האם אתה הולך, אם אתה תלך עכשיו רק לפי מנגנון שובע ורעב שלך, ואתה תקשיב לו ואתה תתחבר אליו, שזה דבר שאנחנו עכשיו יכולים לעשות כשאנחנו... הסוכר המאוזן אז אתה באמת מתחיל להרגיש את זה האם לפי המנגנון הזה אתה תוכל להעלות מסת שריר זה אני בספק אם יש בן אדם בעולם שיצליח לפי... אני מתכוון לפי המנגנון סובה ורעב הריאלי שלך כאילו שהגוף מאותת אתה אוכל אתה שבע כשאתה מלא ומסופק אתה מפסיק לאכול אם אתה מתנהל ככה זה אני חושב שזה משימה בלתי אפשרית לעלות במסת שריר בלי חיצוניים, או זרזים חיצוניים או כמו שאומרים איזשהו עודף. נבול והמון. כן, עודף מזון. אני לא רואה איך אפשר, זה לא פיזיולוגית. כאילו, זה צריך לבוא הרי מאיפשהו, ה... השריר צריך להיבנות ממשהו. הוא לא ייבנה לא מעצמו, כאילו, הוא לא יכפיל את עצמו, יתרבה כמו, כן. כמו שמתרבים בני אדם. זה... אז זה סתם, אלה שאלות, אני אוהב ככה, אתה יודע, לפתוח את המחשבה לכיוון הזה. לא, אני לא אומר שזה שחור לבן, שכל המפתחי גוף ככה, כולם ככה. זה, אתה יודע, זה בריא מה שאת שריר. ברור, לנו, יש גם מפתחי גוף טבעיים. כן, גם, זה עולם, עכשיו זה בכלל, בעלייה בשנים האחרונות, וזה, בעיניי זה מעולה. כאילו, כל עוד אתה לא באמת דוחף את זה מעבר, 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 מעבר ליכולת, ורוני קולמן הוא באמת המקרה קיצון ככה, ב, לכיוון השני, أو... שדחף את זה אובר, כן. מעבר, מעל ומעבר, אבל... אבל הוא גם... קודם כל, רוני קולמן, הוא גם היה פאורליפטר. ופאורליפטינג, הוא פחות הצליח, אבל הוא גם, הוא... הוא הרים משקלים של פאוור ליפטר. אז כאילו, ובסופו של דבר, גם בגלל המשקלים המטורפים שהוא הרים, כאילו זה, זה לפי מה שהבנתי, שבגלל המשקלים המטורפים שהוא הרים, גם הגב שלו וגם הברכיים שלו ידפקו כן. Okay. באמת, הגוף שלו סבל עומס אדיר. אבל שוב, הוא, הוא אמר שהוא, אם הוא, הוא היה עושה את זה שוב. אם הוא היה יודע שזו התוצאה הסופית, הוא היה עושה את זה. כן, הוא, הוא בטוח בעצמו. אבל איך תדע אם הוא, מה שהוא סבן ממנו, אולי זה מטעויות בתחילת הדרך, אולי טכניקה, אני לא יודע. לך זה אף אחד לא יוכיח. נכון. אולי כשהוא היה מאוד צעיר, הוא לא, הוא לא כזה השקיע בטכניקה, סתם אני מעלה השערה. כן, אבל מה שאני אוהב לראות בו, זה בעיקר את השמחת חיים שיש לו. כאילו שהוא באמת עשה מה שהוא אוהב, מה שיש לו תשוקה אליו. כן. וגם עכשיו, כשהוא נכה, והוא... קודם כל הוא, הוא גם עכשיו מתאמן. כן, אני רואה באינסטגרם את ה... כן, הוא רוב. עושה מה שהוא יכול. ואת, והוא, נכון שהוא נכה, ויש לו המון בעיות גופניות, אבל במיינדסט שלו הוא חופשי. את זה אף אחד לא ייקח הוא ממנו. הוא עדיין הולך ומתאמן, והוא אה, מבין... שהוא שילם איזשהו מחיר, שזה המחיר שהוא שילם על ההצלחה האדירה שהייתה לו והוא השלים עם זה והוא עשה מה שהוא אוהב, הוא עדיין עושה מה שהוא אוהב וגם יש לו אה, מותג לתוספי מזון כן אז זה, זה מה שאני הכי אוהב אצלו, את החופש הזה שיש לו בראש כן, זה, זה מחזיר אותנו שוב לחופש נכון. אבל אה, את השמחת חיים אף אחד לא ייקח ממנו באמת אבל אה, אתה יודע מה מס... זה נשמע קצת כאילו, זה לא נגד מסת שריר, מסת שריר זה דבר מאוד, כאילו, מאוד טוב לגוף שלנו, מאוד בריא. זה, אתה יודע את זה ששריר ב, במנוחה, אז אתה, אתה הרבה יותר יעיל מטבולית גם במנוחה, כשאתה, כשיש עליך מסת שריר, זה... נכון. ומשת, השרירים בעצם צריכים אנרגיה, ואנרגיה זמינה, אפילו כשאתה לא מתאמן, וככל שיש לך באמת יותר מבחינת... יחסים בגוף אז אתה גם... גם יותר קל להיות מאוזן. בדיוק. ואתה יותר, הרבה יותר רגיש לאינסולין, שזה אומר נכון. שבעצם אנחנו יודעים שאתה יכול להשתמש בפחות כמות אינסולין ולקבל אותה תוצאה, שזו המהות על קצה המזלג של רגישות לאינסולין. מי שהטייפ טו שהיום חוגגת בעולם ובעלייה כל הזמן, אז באמת נכון. הרגישות לאינסולין כל הזמן פוחתת, ואז באיזשהו שלב הלבלב יכול לייצר גם פי אלף יותר אינסולין, אבל הוא... הרגישות יורדת ויורדת יורדת ואז אתה נקרא יש עמידות לאינסולין ואז בעצם זה מצב כבר אה, פתולוגי שכאילו הגוף אה, לא, לא מצליח להשתמש באינסולין כמו שהוא היה פעם ו, ותשמע זה חשוב זה חשוב מה לעשות אין מה להגיד רק האיזונים זה תמיד אני אוהב להתעסק ב, בתכלס כאילו באיזון מה, וכל אחד יגלה את זה בעצמו כמובן זה אינדיבידואלי okay. אתה עכשיו עלית במשקל ב... לדעתי שנתיים האחרונות, משהו כזה, שנה וחצי, וזה... שנה. כן, וזה מעולה, אתה מרגיש עם זה טוב, אתה... עם, הח... עם החיים כן. אתה קצת... עם ההתקדמות הבעתית שלך, אתה קצת... תוריד, תעלה, כאילו, תקופות, אתה יודע. קיץ אולי אתה... זה משתנה mm, כל הזמן. כן. גם בפאורליפטינג, גם משקל גוף מאוד חשוב, בגלל הקטגוריות. בטח. וגם, כמובן שהרצון זה לשקול למשקל... גבוה, אבל עם מסק שריר ולא משומן. מה. ודאי. כן. ובאמת התחרות מתי? בסוף דצמבר, בחנוכה. ואתה, דיברנו על זה קצת שאתה הולך לשתף בפייסבוק הזה, ואתה רוצה להפוך את זה ליותר כאילו, ככה שיהיה זמין באמת לסוכרתיים. יש לי עמוד פייסבוק שנקרא סוכרת פורצת גבולות. אני מתייג שם את כל האימונים שלי בסטורי של העמוד. Uh, וכותב פוסטים ומעלה תוכן. Uh, אני פחות מדבר על החלק המדעי אלא יותר על ה... גם על ההכנה המנטלית לתחרות, uh, כל מיני מוסרי הסכל שאני רוצה uh, להעביר לעוקבים שלי, uh, כל מיני תובנות uh, ובעיקר להראות לסוכרתים שזה אפשרי, גם, קודם כל אפשר להיות מאוזנים, זה הכי חשוב אפשרי להיות מאוזנים אבל גם אפשרי באמת להפוך את הסוכרת למשהו פורץ דרך ומשהו שהוא משנה חיים כי לי זה שינת החיים לגמרי ולטובה ובצ... ו... ואני גם מראה בעמוד שלי שאני לא מושלם שיש לי את הנפילות שלי הנה עכשיו בגלל הטיול הזה בגיאורגיה פתאום חזרתי לחדר כושר ואני לא הייתי מסוגל להרים את המשקלים שהרמתי לפני שטסתי, כי איבדתי כוח. אז אני אומר שיש לי את הנפילות שלי, אם זה בסוכר, אם זה באימונים, שאני לא מושלם, ואני גם לא רוצה להצטייר כדמות אה, מושלמת או מטיפת מוסר כזאת, שאומרת אם אתם לא, שאתם צריכים לעשות את זה ואת זה, ואם אתם לא עושים את זה אתם לא מושלמים, וככה וככה. אני לא רוצה להיות כזה. וגם כתבתי את זה בעמוד, יש לי פוסט בעמוד על מטרת העמוד ואם זה נותן השראה לסוכרתי ונותן לו איזושהי תקווה שהוא יכול לשנות את המצב שלו אז אני חושב שעשיתי מעל ומעבר ואני גם אומר להם שאם הם אני אומר בעמוד שאם הם רוצים לשנות את המצב שלהם והם כרגע נמצאים במצב שהם לא מרוצים ממנו אז שיקחו איש מקצוע כמו שאני באתי אליך וכמו המאמן שאני מתאמן אצלו ושממש י... יעתיקו את הדרך שלו להצלחה ממש שהאיש שה... המקצוע הזה שהם לוקחים לליווי שממש יראה להם איך לעשות את זה ואני, ואני אומר להם שזה הפתרון אם הם נמצאים במצב ש... הם לא מרוצים, ואני כמובן לא מציע את השירותים שלי, אני לא מוכר כלום בעמוד, לא קורס, לא ליווי, שום דבר, אני רואה איזה בלוג, בתכלס, העמוד הזה זה בלוג, שמתעד באמת את ההכנה שלי לתחרות. תשמע, זה מדהים שאתה... באמת זה... זה, זה הדבר שהכי כיף לי לראות, זה שאנשים אחרים, ואתה, ש... שאני ליוויתי אותך, עכשיו אתה נותן השראה לאחרים, וזה כן. מה שאני עושה הרבה שנים, ואני... אני מקווה, אני אומר בצניעות, שאני מצליח אה, להצית את, את הרצון הזה לשיפור אצל סוכרתיים אחרים ושילמדו מהסיפור שלי. ועכשיו אתה, גם אתה בתחום יותר של פיתוח גוף, אה, אבל אה, אותו, אותו דבר, בסוף הרעיון זה להצית אצל בן אדם איזושהי, איזושהי השראה. וכשאתה מצליח לעשות את זה, ואתה, אחרי שאתה היית אצלי, ליוויתי אותך, ועכשיו אתה עושה את זה, וזה זה מדהים, זה תמיד כיף לראות. ו... אפילו אם, אם נוגעים בבן אדם אחד, באמת, בן אדם אחד שיגיד לך, שכותב לך באינבוקס וזה תומר תודה על מה שאתה עושה, זה רק המילים האלה זה כבר, לדעתי זה שווה הכל, זה, כן. זה נשמע טיפה קלישאתי, כאילו, אבל באמת, בעיניי זה מה שאנחנו עושים בסוף, אני מחפש אנשים כמוני, כאילו, הם סוכרתיים, אני רוצה באמת מהמקום מה הזה של בואו תראו גם מה עברתי, טעויות שעשיתי, ואל תחזרו על זה אתם. ו... בליווי בינינו זה תמיד היה, ותמיד גם ניסיתי בתוך כל המסגרות האלה, וכאילו תעשה ככה וככה וככה, שאתה יודע שבסוף להעביר, להעביר את זה כאילו כאיזשהו מצפן שיהיה לך, ולא שאתה תמיד מסתכל עליו ואתה יכול להגיד, אוקיי, לשם אני מכוון, אבל לא לא, לא לא כזה כמו שאנחנו אומרים, זה, אנחנו כל הזמן חוזרים לזה בשיחה פה, איזה כלא כזה שאתה בתוכו, ואתה, תומר אמר, אז, תומר, אז זה זו לא המטרה וזה גם לא מה שאני עושה, זה באמת להעביר את הסיפור שלי, ו מתוך הניסיון האישי, בסוף. נכון. ו... וזה מדהים, ופיתוח גוף, לדעתי פיתוח גוף ו... וסוכרת כמו מה שאתה הולך עכשיו, לדעתי בארץ זה לא, זה לא, מפות... לא מספיק מפותח, יכול להיות. קודם כל, פאוורליפטינג בכלל לא מפותח בארץ, לפי מה שאני יודע. אף... אין מישהו שמתפרנס מזה, בתכלס, כל מי שמתחלק בפאוורליפטינג, כי עיקרון זה תחביב, זה, אבל, כאילו כמובן מישהו מתחרה אה, ומנצח אה, תחרויות ומסיק תארים כמובן שהוא מאוד מקצועי והוא משקיע מאוד בפאורליפטינג, אבל בסופו של דבר זה, זה, זה מוגדר בארץ כתחביב. ביידי בילדינג אני, לפי מה שאני רואה הוא קצת יותר מפותח מהפאורליפטינג, אבל אה, מפאוור ליפטינג אי אפשר לפתח קריירה אבל uh, כן אפשר כמובן, אם אתה, באמת אם אתה אוהב את זה, ואני מאוד אוהב את זה, כמובן שאפשר להתחרות ולהשיג המון תארים אישיים. בטח, אולי okay. אפילו בחו"ל, אתה יודע, אם, okay. ארצנו הקטנטונת לא תמיד מספיקה לדברים האלה. המאמן שלי אלוף העולם. וואלה, לש, okay. כאילו... לשעבר, גם מחזיקסי. אז בעבר הוא שבר שיא בלחיצת חזה. וואו. Wow. כן. Okay. אז אתה, יש, לך, יש לך, יש לך לאן לשאוף. Uh, יש לי, מבחינתי הוא סוג של גורו. והוא, uh, כן, אני רוצה להשיג את התוצאות שהוא השיג. בטח, למה לא? אם תהיה מאוזן בדרך זה... Uh, ו... נכון. ומרוצה, קודם כל, ושמח. נכון, וגם, וגם הוא, לפי, הוא סיפר לי איך הוא יתאמן ואיך הוא יתקדם, וגם עכשיו. הוא עכשיו בין חמישים ושמונה לדעתי, קצת בושה שאני לא יודע את הגיל המדויק שלו, אבל לדעתי חמישים לא לא לא. ושמונה. אם, אם אתה שומע, לא אבל, מצטערים. אבל הוא מתאמן כל יום. הוא כב, קודם כל הוא, הוא לא כזה בריא, גם לו לא יש כל מיני פציעות, כי הוא גם הרים משקלים הזויים, אבל הוא מתאמן כל יום. כן, הוא אוהב לא את זה. לא, וזה לא שהוא מתאמן כל יום, נכון, הוא חי בסיסטם, אבל בסיסטם מאוד חופשי, כי... זה כי זה כיף לו להתעמל כל יום. הוא כבר מתאמן יותר מ-40 שנה בחדר כושר. והוא עושה את זה באמת מתוך אה, אהבה ותשוקה. ובאמת, זה, זה כאילו, זה גם החופש שלי ללכת לחדר כושר. זה גם החופש שלו. כן, אז, מדהים. ו... גם אני חושב שספורטאים מצליחים חיים באיזשהו סיסטם. אתה פה? לא יכול... أو... רונלדו. רונאלד אוכל כל יום אותו דבר, רונאלד אוכל חזה עוף. כן, זה. הוא חי על זה. זה וזה, וזה באמ... וכאילו, אנשים מסתכלים, על זה. מה הוא אוכל כל יום חזה עוף, איזה חופש יש לו בחיים. אבל זה בדיוק הסוויץ', זה ההפך, זה, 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 זה מה שעושה לו טוב, זה החופש שלו. כן. והוא באמת גם, וזה גם באמת עוזר לו להשיג תוצאות... זה כאילו זה החופש שלו, ההישגיות הזאת. ולפני שנתיים עשו עליו איזה מבדק ולפני שנתיים הוא היה בן 35 נראה לי, ותוצאות של הבדיקות שעשו עליו יצא שהוא בן 25. כן, הגיל הביולוגי שלו אפילו. הגיל הביולוגי בחור. שלו 25. הוא חי בסיסטם. ולא, רונלדו זו דוגמה הכי, הכי טובה, אבל כל ספורטאי מקצוע, מקצועי חי את רוב ימות השנה באיזשהו סיסטם מסוים. וזה לא רק ספורטאים, זה גם בכל תחום, שאנשי, בכל תחום שאנשים מאוד מצליחים בו. יש להם איזשהו סיסטם. גם אני חושב שככה זה בעסקים. גם עסקים זה איזשהו סיסטם. אתה מוצא איזה משהו שעובד ואתה מריץ אותו. נכון, ויש איזה, יש איזה קורלציה כזאת. אני זוכר שפעם בדקו את זה, עם, uh, שאנשים שיש להם סוכרת טייפ 1, כמוני וכמוך, אז... Uh... הם טיפה, הם יותר מצניחים באוכ... ל... ביחס לשאר האוכלוסייה ברמה הכלכלית ואני חושב שיש בזה הרבה היגיון פשוט כי זה, יש לך משמעת יומיומית שאתה כל יום אתה קם, ל... אתה צריך לקום לאותו יום ולהתמודד עם אתגרים כל הזמן וקבלת החלטות כל הזמן אינסופית, שאתה, שגם בעסקים וגם באימונים זה, דומ... באימונים זה באמת דומה לזה שאתה צריך איזה משמעת, אתה חייב משמעת זה הכל ביחד מתחבר לזה שזה מאוד דומה לעולם העסקים, בסוכרת ועסקים זה מאוד דומה, אתה מתעורר בבוקר, אתה אומר אוקיי היום יש לי זה וזה וזה, כדי להתמודד עם זה אני צריך ככה וככה, ולאורך הדרך דברים משתנים ואתה לוקח החלטות בהתאם ואתה צריך להישאר על אותו, עם החזון שלך שאתה רוצה להישאר מאוזן, אז אותו דבר בעסקים זה יכול להיות להצליח או לגדול, אז זה באמת, זה משיקי מאוד. ויש בזה הרבה היגיון, ומה שאתה אומר, אנשים הרבה פעמים בקשר לאוכל, הם באמת, זה זו שאלה ששמעתי ששמע, המון לאורך השנים, ומה שאתה אומר על רונלדו, שאנשים אומרים, רגע, אבל זה משעמם לאכול ככה, איך אפשר, זה לא משעמם, זה לא, אתה לא צריך גיוון, ובאמת, אני יודע על עצמי שברגע שאתה מקבל את הכל מהאוכל שלך ואתה שבע, ואוכל שהוא באמת עמוס נוטריאנטית, כמו שאומרים, שהוא כן. מרוכז, אז אתה שבע לאורך זמן, ובאיזשהו מקום אתה מגלה שבסוף זה... הקטע של השיעמום, וכל הריגושים מהאוכל, זה... זה היה נטו נפשי, ויכול להיות שזה גם בא מאיזה שהם חוסרים, שאתה בעצם... אתה תמיד רעב, כי אם אתה אוכל הרבה פחמימות, ואוכל גם יותר מעובד, אז הוא לא משביע אותך, ואתה... יש פיקים של אינסולין וסוכר, ואתה... אתה אף פעם לא מוצא את עצמך שבע ומרוצה לאורך שעות, ואז אנשים באיזשהו מקום לא מכירים את זה כל כך, את התחושה הזאת. וזה... גם היו לנו שיחות האלה לאורך הליווי שרציתי ש... כאילו, שבסוף תגיע לזה שאתה מרוצה מהרוחות שלך. כאילו, לא... אף אחד לא אומר לאף... לאף אחד בחיים להיות רעב, לא להכריח את עצמך להיות רעב, לא... גם לא להכריח את עצמך להתפוצץ, כאילו, פשוט להיות מרוצה לאורך זמן. כן, ולהתנהל בצורה שמביא אותך לתוצאות שלך, ואתה גם צריך ליהנות מהתהליך בסופו של דבר. נכון מאוד. וזה באמת אתה, אתה זוכר קצת מה, מהליווי שלנו, גם אז אני זוכר שכל הזמן אמרנו שבאמת אני אבוא איתך לאיזה תחרות, כאילו, נכון. ככה קודם נבדוק את השטח. אז, אז המטרה הייתה לפיתוח גוף. עוד לא נפתחתי לעולם הפאוורליפטינג, אבל באמת, לפח, בסופו של דבר, אני הולך לתחרות וזה עדיין, זה לא באדי בילדינג, אבל אחרי שכבר נפתחתי לעולם הפאורליפטינג, זה באמת נהיה החלום של להתחרות בפאורליפטינג. ואתה עדיין מצליח ליישם את ה... זה אמנם פאורליפטינג ולא פיתוח גוף אה, בכללי, אבל אתה נכון. מצליח ליישם את אותם עקרונות עם ה, מה שדיברנו על זה, יש אימונים שצריכים לכסות אותם, יש כן. מזונות מסוימים שאולי להימנע... נכון. זה למש... אה, כן. זה משהו שכזה אתה, אתה מצליח לחזור אליו וכאילו ל... למשל אני גיליתי שטחינה בבוקר מקפיצה לי את הסוכר אז אני כבר לא אוכל טחינה בבוקר, אני אוכל קוטג' זה תסמונת השחר, הרבה פעמים שאוכלים... ואני מאוד אוהב טחינה, מאוד, אני, אוכל, אני גם אוכל המון טחינה צהריים וערב אני אוכל 100 גרם טחינה בצהרה, 100 גרם טחינה בערב. על הבשר כזה? יכול להיות שבהמשך אני קצת הוריד את הטחינה, בגלל שצריך לשמור עכשיו על המשקל. גם אולי אפילו קצת את הפחמימה, מ-500 גרם אולי ל-400, אבל... וגם, השיח... כאילו... נכון, זה איזשהו קו מוגדר, שאני לא יכול לאכול טחינה בבוקר. אבל אז זה משחרר אותי מהמרדף הזה אחרי הזרקות וכאילו בוא נגיד השלוש שעות האלה אחרי ארוחת בוקר שלי הרבה יותר טובות. כן בטח זה, זה מפורסם נכון. מה שנקרא תסמונת השחר שאני נכון. חושב שברנשטיין טבע דוקטור ברנשטיין טבע את זה אבל זה באמת שבגוף כל אחד גוף, גוף של כל בן אדם, לא רק סוכרתי, בבוקר אתה מתעורר, הורמוני סטרס מופרשים והגוף ככה מכין את עצמו ל, לצאת מהמיטה ולהתחיל לפעול, אז, אז אתה, שם אתה הרבה יותר רגיש לקפיצות בסוכר, בגלל ה... בעיקר הורמוני סטרס שהם הם, דרך מנגנון הורמונלי כזה יחסית ארוך, הם גורמים לעליות בסוכר ובאמת אם, אם לזה אתה מוסיף גם איזו, איזו פחמימה שתחינה יש בה... אפילו מעט פחמות, אפילו הגרם פחמימה אתה מוסיף לכל, ה... לכל התמהיל הזה, אז אתה יכול לראות באמת קפיצות בסוכר, וזה זה שוב מחזיר אותנו לזה שתבדוק כל בן אדם, תחבר אותו למד סוכר רציף לדקסקום, ואתה תראה שכשהוא מתעורר הסוכר שלו עולה מעט. ואותו דבר, אם הוא יאכל, יאכל עכשיו חצי תפוח או אפילו טחינה, גם אתה מוסיף לו את זה לכל ההתעוררות הזאת, לכל ה... הסערה הזאת הקטנה שקורית בגוף מבחינה הורמונלית, אז אתה... ברור שאתה... אבל רואה קפיצות. אבל הקפיצות. גם על זה אפשר להשתלט. גם. גם על ידי מה שאתה אוכל, גם על ידי האינסטונים שאתה מזריק. גם. אתה יכול להערך לזה, איזה זריקה כזה מבעוד מועד לפני הקפיצה הזאת, אם אתה מכיר אותה, אבל כן, לגמרי. זה, זה תהליך שהוא די קבוע, אם אתה... הוא די... לא קבוע, הוא די חוזר על עצמו כל יום, לא... אם יש לך תסמונת השחר כזה, כל יום זה נדיר שלא, שזה לא יקרה, אלא אם כן שינית את מעגל השינה שלך כזה לגמרי. נכון. אבל לגמרי, זה, זה גם לחזות, עוד דבר שאפשר לחזות בגדול, אבל למוס, זה משמח לראות שאתה כזה, עלית על איזה קו כזה שאתה כן. משתלט על זה, גם על זה. עליתי על uh, קו טוב, שוא. קו uh, מאוד מפותל. כן, זה אף פעם לא כאב לינארי, גם בחיים לא. ובייחוד בסכרת. לא, המנטלי הזה. כן, זה, זה הרוב פה מנטלי. זה מה שאני מאוד אוהב. לפעמים זה הרוב, ואת, כי אתה לא באמת יודע מה הגבול שלך, אם זה, אם זה הרוב נכון. שלך שם גבול או שזה הגוף. זה הרבה פעמים יכול להיות רק מנטלי, <אח> לפעמים. ו... נכון. באמת, הנושא הזה של אימון יתר, זה נושא שדיברתי עליו הרבה בעבר, וכתבתי עליו גם מאמרים בבלוג, וזה... אני חושב שזה גם מסוג הנושאים שלא מדברים עליהם מספיק, שזה מצב שיחסית קל להגיע אליו בעולם של היום, שזה הכל uh, no pain, no gain, כזה, נותן נכון. את הכל, כל אימון, ויום-יום יום אתה נותן את הכל, ואז פתאום אתה מוצא את עצמך באימון יתר, שכמו שאתה אומר, זה... יש פגיעות עצביות, יש גם פגיעות הורמונליות, יש אנשים uh, כמו רונלדו הכדורגלן, ה... ה... לא זה של היום, הגדול, הברזילאי, אה, שהוא כן. גם הגיע לאימון יתר, והוא פרש, זה הכריח אותו לפרוש בסוף, וזה קרה להמון... אתלטים <ספורטי מקצוענים> המון, ספורט המקצועי המון, אבל נכון. לא שמים על זה את הפוקוס משום מה, וזה נושא מאוד חשוב, שמאוד צריך להיות מודעים אליו, ש, שבאמת במנוחה כל הקסם קורה, כאילו, זה, אני זוכר שגם דיברנו על זה לא מעט בליווי, שכשאתה ישן טוב, שאתה יום אחד שלא התאמנת וישנת בו טוב ונחת, ואפילו גם רונלדו של היום, רונלדו הפורטוגזי, הוא גם עושה את זה הרבה, ש... הימי מנוחה האלה, שאתה אתה לא, אתה לא עושה כלום, אתה, ואז הקסם קורה, אז הגוף מתפנה באמת להיבנות, לאחות את, ה, את הסוג של פגיעות מקומיות בשרירים, שמהאימון הקודם, ולבנות ולהתחזק ולבנות עוד, והיפרטרופיה וכל הדברים האלה, המונחים האלה שאוהבים, אז הקסם קורה שם, לא בזמן האימון שאתה נותן הכל ואתה מתיש. כשאתה מתיש, אתה כאילו, אתה מאותת באמת יותר. נכון. אבל אם אתה מתיש יום, יום, אפילו פעמיים ביום יש אנשים ש... אז uh, אתה מתחיל נזק. במקום uh, תועלת פתאום נהיה נזק, שזה... נכון. זה מצב שאף פעם אתה לא רוצה להגיע אליו. אבל אני גם, אני גם מאוד אוהב לדחוף את עצמי. זה טוב. זה למה גם הפאורליפטינג מתאים לי, כי אני באמת מאוד אוהב לדחוף את עצמי ולהגיע לאיזשהו קיצון. אבל למדתי לאורך הדרך שצריך לעשות את זה חכם. ושגם רוב האימונים לא צריכים להיות כאלה, ההפך, שממש כמה אימונים בודדים צריכים להיות באמת אימונים שאתה דוחף את עצמך לקצה. כן, ואז יש גם אימוני שחרור באמת. התכונה הזאת נכון. שאתה אומר שאתה אוהב לדחוף את עצמך, זה מעולה, זה, זה מה שמביא את ההישגים, אבל צריך, זה, זו גדולה כזאת לפעמים לדעת גם מתי לוותר, כאילו ב, אם אתמול עשית אימון, נתת ממש הכל, 120 אחוז אז היום אוקיי, אני... אני נח, אני נותן את הכבוד הזה לגוף ו... ואז באמת, אז רואים תוצאות, תוצאות אמיתיות, כאילו נכון אבל בסדר, חוץ מזה, אתה אומר אנשים יכולים למצוא אותך להשראה וזה, יש לך, יש לך ככה איזה, איזה טיפ לסוכרתיים שרוצים להתחיל? אמרתי את זה כבר ואני אגיד את זה שוב אם אתם לא מרוצים מהמצב שלכם, אתם לא מאוזנים, אתם לא מרגישים טוב, אז באמת תיקחו איש מקצוע שיש לו את התוצאות שאתם רוצים, מישהו שאתם גם מתחברים אליו, ותלמדו ממנו איך להשיג את זה. כמובן שאתם יכולים לקחת אה, טיפים מהעמוד שלי. וסיסטם, איזון סוכר זה סיסטם. אין מה לעשות וצריך לוותר על כל מיני תענוגות בחיים שאתה <ש> מרגיש שכביכול נותנות לך חופש מרג... כן בהתחלה אתה מרגיש שאתה מאבד את החופש שלך שאתה מוותר על, כל... על מתוקים ועל כל מיני פחמימות וזה... אתה מרגיש את זה פתאום משהו חסר לך אבל אחרי, כמה... אחרי איזושהי תקופה זה כבר הרגל אצלך וזה כבר סיסטם ואתה פתאום מרגיש הרבה יותר חופשי, אחד כי אתה בריא, בעצם זה שאתה בריא אני חושב שאתה מרגיש הרבה יותר חופשי ואתה כבר אין לך תלות בכל המאכלים האלה שאתה לא יכול לאכול אתה כאילו תלוי בעצמך, תלוי במה שאתה יכול לאכול ואתה פשוט חי נכון, זה חשוב להגיד, וגם חשוב, לה... אמרת, זה מאוד חשוב, אנשים לרוב נרתעים באמת מתקופת המעבר הזאת, שהיא כנראה הכי קשה, ואם צולחים אותה בהצלחה ככה, ועוברים גם סוג של איזושהי גמילה מההנאה הזאת, מפחמימות ומהמאכלים האלה, אז באמת, אז אתה באמת יכול, לה... אבל צריך ממש גמילה מלאה, וזה תהליך, אבל נכון, בגדול, טוב, תומר, אבל תודה, היה לי, היה, היה כיף רבה. לדבר. תודה רבה.